לצעוק, אני פרחה. אבל זה בכלל לא יעזור, כי הרי רואים מיד שזה לא נכון. אז בעצם אין לי מה למכור. בחור אחד אמר פעם, את חכמה מדי בשביל להיות שחקנית. וכמו שמצמוץ הוא תגובה בלתי רצונית, גם הוא הסתכל אולי, אבל בעצם מעולם לא הביט. ולא ראה אותי ספינת מפרס עם רוח גבית. מסן חוזה הפלגתי על חופי מפרץ עתלית, שם צבאות שלמים נבסתי בידי הימנית. נהרגתי ועלית מן האפר בשנית וגיליתי. אלן פוטלס היא עדיין אלמונית, עולה אלמונית לנתב"ג, אני אישה עם תוכנית, ריאליטי. גם זו דרך לזכות בתהילה המזויפת, לעשות לך שם חם, כמו ההוא, הבן של נוח, משהו, יפת. אבל אני נשבעתי, אני לא מתייפייפת, לא חושפת, לובשת בגד כיפת, בראש מילה, בראשי מילה אחת, והיא שורפת. מטורפת! עובר עוד חודש, עוד שבוע, עוד יומיים, החיים שלי זולגים מבין אצבעותיי, כמו מים, כמו חומצה תוססת, מה את לא תופסת? בימינו אף אחד לא מדבר על יצירה כערך, שדים קטנים סביבי לוחשים לזול לו דרך לחיות והם צודקים. הרי אני שקבלתי את עצמי באזיקים, יכולתי ללכת ללמוד מנהל עסקים או חינוך מיוחד או מדעי השעמום, לעשות כמו מרק צוקרברג מיליארדים מכלום. לעזאזל, כדאי לי כבר מחר לפתוח בר, במקום לצעוק אל הרוחות, הצוק באמצע המדבר, זה מיותר. הכל נכתב כבר, הכל פוסל, הכל צולם, הכל צויר. 40 שנה הלכתי ואין צעד שהשארתי באתר. כל צורה של אומנות כבר נשחקה עדק. מי בכלל מדבר פה על משחק? מי? הסוכן שלי? כן, בכלל אין לי סוכן. אז האמת היא שלא בא לי לצעוק הנפרחה, כי יש לי ראש למילים ארוכות, ויש לי אורך נשימה של שעתיים לפחות. אני הים, המגדלור, אני ארבעת הרוחות, וכל פעם שאפול לקום ואצוף כוחות ואבקש רק טישו, לנגב את הדמעות ולהמשיך. אז התשובה שלי להמלט שקורא לעצמו נסיך היא להיות, להיות, בטח שלהיות, אידיוט, נודניק וטומטם. הבמה עקומה ובכל זאת אני שם, גם עם סבתא שלי היחידה שיושבת באולם. סרטי סטודנטים בלי שכר, פרסומת לחברת ביטוח, הכל חשוב, הכל הולך, אפשר הכל, הכל פתוח, רק אנא, תנו לי עוד ועוד ואל תתנו לי לנוח. סופות חולפות מעל ראשי וענן ממטיר, אין לי כסף למטריה בינתיים, אז במקום זה אני אשיר. גשם בו, רד עליו, כי אני, אם לא אכפת לך, ממהרת, זה לא דישן עכשיו, דמות שמחפשים בחורה שיקית עם שיער חום עד הכתפיים, וקצת קשה לי לשמור על השיק כשכולי מים. תודה.